שולה, ערב טוב. ערב טוב, אני מתנצלת, אני מוחה המון כי אימו עליי גם היום. הביאו מסרונים, אבל הגיע הזמן, אתם תיתנו לי את הכוח, אל תתייחסו למה שאתם רוצים לפתור את בעלי. אתם תיתנו, אני החלטתי להגיד, תכתבו מה שאתם רוצים, אבל אני אפרוס דברים מאוד קשים. 6 שנים שאני מרגישה שנאנסתי נפשית, ומי שראה אותי באירוע ביום חמישי, כשאיתמר שמעוני מתקרב אליי, התנהגתי כמו איזה מטורפת, ברחתי, בכיתי, השתוללתי. זה לא התנהגות של אונס, זאת התנהגות של אונס. אני לא יכולה, קיבלתי טיפולים אבל זה לא עוזר לי. ושונה מכל אלה שלא יודעים, לפני שידעו בעיתונות, אני חוויתי שנה שלמה הטרדה של האישה הזאת שמתקשרת בלילה, בבוקר, בצהריים, ואמרתי, רוני, משהו לא ידעתי את האמת, פרטים שאני אגיד שאני לא יודעת, אני לא רוצה להמציא. ואמרתי, רוני, משהו מוזר לי, אני מאוד דואגת. הוא לא שמע, הוא לא האמין, הכל אחר כך התחבר לי. גייסתי את הקאוצ'רית שלי ביום שישי, בואי תגידי לרוני, משהו בלב שלי אומר שעומד לקרוא משהו. אחד בלילה, וכשאני דיברתי שאנחנו נוציא את הפלט שיחות, היא לא באה להתעמת כי היא ידעה את האמת. אז הטרדה, הולכים למשטרה, כשהיא מטרידה אותי, אז מי הטריד את מי? אבל אני לא רוצה להשמיט אותה. אני מרחמת עליה, היא הייתה ככלי שרת את לאדון איתמר שמעוני. ואחר כך, יש הוכחות שמי שייצג אותה אומר כל מה שאני אומרת אמת. יש הוכחות והוא חתם על זה. לפני כן הייתי שומעת מאנשים שאומרים, כמו לאדון רוזנר שהוא היה איתו, וזה עצוב לי מאוד, חכה תראה, אדון חיים סופר אומר, חכה תראה מה יהיה לרוני מעצרי, וגברת ריקי שי, תחברו את כל הדברים האלה. פוגשת את שרה זכריה ואומרת לה, חכו תראו מה יהיה, ואיתמר שמעוני פוגשת יושב ראש העמותה שלי, שאני מתנדבת, תחכו תראו, ואז מגיעה הכתבה. הרקע, בהתחלה התחילו לכתוב שרוני מעצרי הטריד את הגברת איקס. אני לא רוצה לדבר כי יש לה הורים נפלאים, הם קראו אותם ואותנו לגזרים. ואז אני אמרתי, אוקיי, אם יש הטרדה, אז למה לא להתלונן? מה, מתלוננים בידיעות אחרונות? מתלוננים במשטרה. וברגע שהם הבינו שיש להם מלכודת, אז היו צריכים לשכנע את האישה הזאת שעשו איתה סימולציות לפני שהתלוננה, סימולציות, ויש לי הוכחות שהם עשו סימולציות בבית צולל בונה, במשרד של עורך דין שלומי סוויסה, סימולציות, איך היא מספרת בידיעות אחרונות. אבל היא לא תיארה לעצמה שאני אדבר על משטרה, כי אני לא פחדתי, אני ידעתי שהיא מטרידה אותנו. ופה היא התחילה לגמגם. התקשרה לרב ניסים מדימונה וזועקת, הרב ניסים, עשיתי מעשה, אני לא יכולה לעמוד בזה, מכריחים אותי שאני אלך להתלונן במשטרה. ואת מוכנה להודות? כן. אוקיי. אבשלום מסתר היה בחוץ, מחכה שהיא תודה. הוא מחכה בחוץ. הוא לא נותן לי לכתוב עכשיו את האמת. ומי היה? בעלה שותף. בעלה של האישה, מצער מאוד, שותף לפשע. עם עורך דין
שלומי סוויסה, הוא שואל אותה, הוא הטריד אותך, נגע, היה לכם איזה מגע? לא ולא. אז תגידי לבעלך, לא, אנחנו נפיל את רוני מעצרי. מה אתם מבינים? הוא הטריד או שהוא רוצים להפיל את... מה? מישהו מבין מה המטרה הייתה? אז הרב אמר, זה גדול עליי, אתם רוצים לפרק משפחות, תודה רבה. ויצא החוצה להודיע לנו את הדבר הזה. נכון שהיא נחקרה, הבעל שלי נחקר, וביקשנו מידיעות אחרונות דרך עורך דין רונן פישר להפסיק אחד הפגישות של שוטרים, שאני בדרך אגב הקפדתי ללכת לפורום שוטרים, עורך העיתון מתחיל להסביר לשוטרים איך אנחנו צריכות להתנהג לפני תקשורת. והוא התחיל לספר כל מיני דברים, והוא הגיע, כל אחת קמה ומדברת, ואז אני קמתי ואמרתי, אדוני היקר, היום אני לא אתן לך, יש לך 27 שוטרים, עדות שאני מטרידה אותך, לא אתן לך לדבר, אתה תקשיב לי. הוא אומר לי, שולה, אני מבקש, בעלך בחקירות, בעלי בחקירות, אני לא בחקירות. ואז אני אומרת לו, ריבון העולמים, אתה שאלת אותי מי הטריד את מי? כמה כסף קיבלת? שוש מולה שכתבה, היא קרובת משפחה של אשתו שלי, תמר שמעוני, לא הפסיקה לכתוב ולטחון. מאיפה הכסף? חבר'ה, לא צריך להיות, באמת, בנות, לא צריך להיות כאילו גאון או עם תואר. בזמנו שלומי סוויסה היה מספר 2 של תמר שמעוני, והוא מייצג את הגברת הזאת. אבל אני לא כועסת שוב פעם, אני לא רוצה שתדגיש אותה אישה, היא הייתה כלי שרת והם השתמשו בה, וכל פעם היו מגיעים אליי מהמשרדים שם. מחר הם אומרים לאחיות שלי, מחר רוני יעזוב את הבית, תציעו אותו החוצה, מחר שולה תצא החוצה, תראו מה שיהיו, טוב השבוע. ובאמת כל שבוע קדשו. המצחיק ביותר, כשרוני קיבל שהוא זכאי, אדוני תמר שמעוני מתקשר לרוני בתמימות, רוני, אתה צריך עזרה? כי אתה צריך עזרה, ואנחנו אותו רוני צריך לעלות לתקשורת ולדבר על שהוא זכה. אומר לו, אתה אומר לי שאתה רוצה לעזור לי? טוב, אתם יודעים מה? אני אמרתי לשלומי סוויסה, בוא נרד מהעץ הזה, כדאי לנו לרדת מהעץ הזה. ובמשך התקופה האחרונה 3 פעמים הבן אדם הזה מבקש סליחה מרוני. מה, אנחנו מבקשים סתם סליחה? סתם מבקשים סליחה? מה את אומרת בעצם? נשים יקרות, אם אתם תבינו, זה לא סיפור אישי שלי. הוא סכנה מהלכת. מעבירים לנו מסרונים, בעלי בחוץ לארץ, מעבירים לו מסרונים שאני לא אדבר. אני החלטתי, זהו. שיגידו שהיה לבעלי רומן, שיהיה לו רומן, שיהיה לו לבריאות, אבל סוף אנחנו נעשה את זה. בנות, נשים, תיכנסו לפייסבוק ותגידו שאתם לא רוצים אותו בעיר הזאת. אסור שהוא יהיה בעיר הזאת.